הנביאה מאי מאולפן מרחב היזמות חיפה. עורך דין הללי רבינו כותבת על עיסוקה במדור נעים להכיר באתר שלה באינטרנט. וכך היא כותבת: אני הללי מקשרת, עורכת דין ופסיכולוגית. אני מאמינה שאפשר להתגרש אחרת. אני משתמשת בארגז הכלים שלי כדי להוביל זוגות לגירושין בצורה הכי נעימה כשהילדים במרכז. אני מובילה תהליך שמאפשר להורים להתחיל דרך חדשה עם רגל ימין. עד כמה שאפשר למנוע פגיעה בילדים עקב הגירושין, כשהמצב הכי קיצוני לכך הוא ניכור הורי. היא מעידה על עצמה שמאות משפחות שליוותה הוכיחו שאפשר להתגרש ולהישאר חברים והורים לילדים מאושרים. עורך דין מאיה אלמגור, במדור נעים להכיר שלה, מתארת את עיסוקה כמומחית בניהול תהליכי גישור ליישוב סכסוכים. היא בעלת תואר שני במנהל עסקים ועוסקת בפועל בגישור ובהוראת גישור והסמכת מגשרים מזה 14 שנים. היא יועצת ארגונית לשעבר במשטרת ישראל. היא מעידה על עצמה: ב-20 השנים האחרונות עסקתי בעריכת דין, גישור וייעוץ ארגוני. שילוב המקנה לי ראייה מערכתית עם ניסיון מקצועי ואישי רב. אני בוגרת תהליך גירושין בעצמי, ואימא לשלושה בהורות משותפת ומשתפת. היא מאמינה שבהידברות ושיתוף פעולה ובהגעה להסכמות ניתן לייצר איכות חיים, שקט נפשי, והפניית משאבים לצמיחה, התפתחות ויצירת ערך. ילדים להורים מתגרשים לא חייבים להיות מוקים פיזית ונפשית. הם לא חייבים להיות עדים למריבות הוריהם. לא משנה מה החשבונות כלכליים או רגשיים העומדים בין הוריהם. זה הורג אותם. לא לחינם אומר הפתגם שגירושין הם סוג של מוות. אז עורכת הדין הללי רבינו, עם חברתה ושותפתה, עורכת הדין מאיה אלמגור, שהיא גם מורה לגישור, בדיוק דואגות שזה לא יהיה כך. כתופעה יומיומית, מגיעים עליהן זוגות שבחרו להיפרד. חלקם עם תקשורת מפותחת עם כבוד עצמי, חלקם עם תקשורת בעייתית ששמה את הילדים בעין השערה בתוך הקונפליקט. זה מושך את החבל לכאן וזה מושך לשם על חשבון הילדים. אז שלום לעורכת הדין הללי רבינו ועורכת הדין מאיה אלמגור. בוקר טוב בוקר לכן. טוב, נעים בוקר לי טוב. להיות כאן ואני שמחה לדבר איתכן הבוקר. מה אתן אומרות להורים בתור דבר ראשון כשהם מגיעים עליכם? מה זה השלום כיתה א' שלכם בעבודה שאתן עושות? אז קודם כל אנחנו מברכות אותם על הבחירה הזו לפנות לדרך של שיח, של דיאלוג, של הסכמות ושל שלום. הבחירה הזו היא לא מובנת מאליה, ולכן קודם כל מחזקות אותם על הדרך הזו. אחר כך אנחנו כמובן מסבירות להם על הכללים ועל איך הם מתנהל תהליך הגישור, אבל בעיקר מבהירות להם שהתהליך הזה כולו מבוסס על רצון שלהם, על שיתוף הפעולה שלהם, ומבהירות להם מה התפקיד שלהם, כי התפקיד שלנו מאוד ככה, הוא פשוט, הוא מובן, הוא לסייע להם, אבל הם השחקנים המרכזיים, וזה בעצם הבחירה שלהם לקחת אחריות על איך יתנהל התהליך הזה של הפרידה, וממש ככה להעביר להם את המסר עד כמה הם חשובים בתהליך, וככה אנחנו ככה ביחד נעזור להם להגיע לאן שהם מכוונים. והללי, יש לך מה להוסיף? אני חושבת שגם חלק מהותי בתהליך הוא שאנחנו גם מבהירות אותו מההתחלה, זה לשים את הילדים במרכז, והמטרה היא גם להסתכל קדימה ולעבוד על התקשורת לאורך זמן, כי להגיע להסכם אנחנו יכולות לעזור ואנחנו גם, זה יותר, החלק היותר קל. אבל לתקשר כזוג שמתגרש עם ילדים משותפים בעתיד, עם האתגרים שיכולים להגיע, זה בעיניי המטרה הכי חשובה של התהליך שלנו. ואנחנו מעבירות את זה מההתחלה.
כי בעצם אנחנו באיזה שלב מעבר, ואנחנו הולכים לחיים אחרים. אז אנחנו חושבים על החיים. בהחלט. אז בעצם המוטו שלכן הוא לשנות את החיים למשפחה הזאת. בעצם, יש לנו בעצם כמה דברים, אבל המשפחה היא במשבר. המשפחה היא לפני שינוי. ואנחנו בעצם עוזרות להם איכשהו להסתגל למצב החדש. אז המוטו שלנו זה בעצם שהמשפחה נשארת, אבל היא הופכת להיות משפחה בשני בתים. הילדים הם שותפים, הזוגיות אמנם לא קיימת או עוברת טרנספורמציה, אבל בגדול זה משפחה בשני בתים, וזה חשוב גם שהילדים ירגישו ככה. ובאמת זה קשור למוטו שכבר הזכרת אותו מקודם, שהילדים הם במרכז. ואנחנו מסתכלים הרבה פעמים ומכוונים את המגושרים שלנו להסתכל על הדברים מנקודת מבט של הילדים, ואיך זה נראה משם. זה דבר ענק, כי הורים שהם מתכסחים אחד עם השני, שכחו שהם יצרו יצירה חדשה שהיא הכי חשובה. לגמרי. נשארו שניים בעצם. הם שכחו לעבור לשלושה. לעשות את השיפט הזה. נכון, נכון. אז אנחנו ככה, באמת הם מבינות שמגיעים אלינו הורים, שהם הורים נורמטיביים, הורים שדואגים לילדים, רוצים את טובתם, ופועלים ככה שנים רבות מאז שהילדים נולדו. אלא שהתקופה הזו היא באמת תקופה מאתגרת, היא תקופה מבלבלת, כאוטית, ככה חרדות קיומיות, כלכליות, רגשיות, באמת מכל כיוון אפשרי. אז אנחנו בעצם עוזרות להם להחזיר את הילדים למרכז, לככה לפרק ולפשט את הצרכים של הילדים, להבין מה חשוב כרגע ואיך הם צריכים לנהוג על מנת לשמור על הילדים בתוך התהליך הזה. יפה, אתם סרטטתם את כל הרעיון שלי עם השאלות, וזה דווקא דבר נובע מדבר. ובשיחה מקדימה איתכן, הבנתי שיש מקצוע חדש, מתאמת הורים. משהו שבעיניי נחוץ ביותר, לעשות שקט, יציבות והבנה בין הורים מתגרשים בתהליך הפרידה. מה זה המקצוע הזה? הוא טיפול, הדרכת הורים, הוא שיחות, הוא כותל, הוא עזרה משפטית, הוא קבוצת תמיכה, אולי הוא כולם בכלל. אז באמת ככה בקצרה נסביר, אני מתאמת הורית, הללי היא פסיכולוגית, והתיאום הורי זה בעצם תהליך שרלוונטי לפרק הזמן שלאחר הגירושים. זאת אומרת, גישור הוא נועד לתהליך של הפרידה, ולתהליך של בניית הסכמות שקשורות בתהליך הגירושין, עם כל מיני ראשי נושאים שבטח עוד נגיע אליהם, ותיאום הורי זה איזשהו תהליך שרלוונטי לשלב שאחריו. הזוג הוא כבר לא זוג, הם גרושים, הם כבר מנהלים לאורך זמן חיים בנפרד, כל ענייני הרכוש ביניהם הסתיימו, ובעצם מה שנשאר כרגע זו התקשורת ההורית ונושאים שקשורים לילדים. התאום ההורי עוזר להורים שנמצאים גם בקשיי תקשורת, גם עם בעיות ספציפיות אולי לגבי עניין כזה או אחר הקשורות בילדים, ובעצם לקחת עוזר... לקחת לחוגים או לא לקחת לחוגים, כן. מי לוקח, מי משלם וכאלה דברים, גם, שזה מציק גם, מאוד על רמה היומיומית. גם, להגיע להחלטות מיטיבות עבור הילדים ביחד בשיתוף פעולה, ולהביא את התקשורת ביניהם למקום טוב, למעשה להוציא את הילדים ממעגל הקונפליקט. בסדר? לוודא שהילדים לא נפגעים מבעיות וקשיי תקשורת בין ההורים, וזה מה שתאום ההורי עושה, תהליך מאוד מאוד ממוקד שעוזר להם גם לקבל החלטות הוריות מיטיבות עבור הילדים, וגם לשפר את התקשורת ההורית ביניהם. והגדנה לי, כל אחת בזמנה, איך הגעתן לעסוק במקצוע הזה? אוקיי, אז אני חושבת שבעצם הגעתי לתחום הזה, מהחוויה של המשפחה של בעלי. זה הייתה משפחה שעברה גירושים פשוט נוראים, ואני זוכרת איך בגיל 20, אפילו לפני, הוא סיפר לי את הסיפור של המשפחה שלו, וזה ככה נתן לי איזשהו דרייב. ואז הייתי עורכת דין, והייתי עוזרת משפטית בבית משפט, וראיתי יום יום ממש משפחות נהרסות, ילדים מגיעים אפילו למצבים שמוציאים אותם מהבית, ואמרתי, אני לא יכולה לתת לזה יד. ובאמת לפני 12 שנה יצאתי מהבית משפט ופתחתי משרד שהוא אך ורק להסכמים וגישורים בתחום של הגירושין. בבית משפט עוד עברתי קורס גישור, ומי הייתה המורה שלי אם לא מאיה, ושם נפגשנו פעם ראשונה, למרות שיש לנו גם היסטוריה משותפת בתור ילדות, ההורים שלנו היו חברים, וזהו בגדול. ובשנים האחרונות אני ומאיה מגשרות יחד. אז שתי שאלות, איך את הגעת אם יש לך סיפור
מיוחד משלך, ואיך הגעתם לעשות את זה ביחד? מה נותן הביחד שלכם? כן, כן. עבדתי עם משרדי עורכי דין, כעורכי דין, ובשנת 2008 הגעתי ממש במקרה לקורס גישור. אפשר להגיד שמהמפגש הראשון, ככה ממש נכבשתי בקסמי הגישור, גם היה ברור לי שזה מה שאני רוצה לעשות, לעסוק בגישור בפועל, וגם היה ברור לי שאני רוצה להעביר את זה הלאה וגם ללמד גישור בהמשך. ומהר מאוד באמת זה מה שעשיתי, השתלפתי בארגון ככה שמלמד גישור, מכשיר מגשרים, ובכל השנים האלו זה מה שאני עושה, עוסקת בגישור. לפני כ-5 שנים אני עברתי תהליך גירושין בעצמי, והדבר הזה ככה מאוד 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 חיבר אותי לתחום של גישור גירושין. גם כאן מתוך מקום של להעביר את זה הלאה, שבאמת לעזור לאנשים לעשות את זה נכון, כי בסופו של דבר יש פרק אחד שמסתיים, זה נכון, אבל פרק חדש לגמרי מתחיל וחשוב לבנות אותו נכון ולנהל אותו נכון, ואני רואה ככה ביום יום את 3 ילדיי באמת נהנים מהורות משותפת של אמא ואבא, גם אם הם חיים בנפרד. לגבי העבודה בקור, ביחד, אז ככה יש מודל של גישור, כך גם מלמדים גישור, זה נקרא גישור בקור, קואופריישן, בשיתוף פעולה, 2 מגשרים יושבים ביחד, כשהמטרה היא באמת לקדם את הגישור, הפריה הדדית, מחשבה משותפת, מייצר איזון מול הזוגות, כל אחת ככה עם תחומי הידע שלה, והחיבור הזה בין הלילי לביני עובד ממש מצוין. אנחנו מרגישים שהזוגות, מרגישות שהזוגות שמגיעים אלינו נהנים מהערכים המוספים, גם של כל אחת מאיתנו בנפרד, ובטח ובטח ששתינו ביחד, וממש מבחינת השלם גדול מסך חלקיו. תודה לאל. זה לא רק באמנות, זה הרבה מאוד בחיים. והאם יש שפת גישור? יש מילים שהן מכשילות ויש מילים שהן מעצימות או מיטיבות? יש איזה לקסיקון כזה שאתם מלמדים את ההורים? אז אני חושבת שבעצם גישור זו דרך חיים, וזה באמת כשלומדים גישור ממש ישר מרגישים. מלמדים כל מיני כלים, א', אם זה מתחיל בלהקשיב לבן אדם שמדבר איתך, נורא קשה לנו כישראלים, אבל באמת ההקשבה היא המון. אחרי זה, לוודא הבנה. באמת שאנחנו, אמרו לנו משהו, הרבה פעמים יש שגיאות בקטע הזה שהבנתי משהו אחד ואני מגיב עליו, אבל אמרו לי בכלל משהו אחר. ואנחנו רואים את זה המון המון עם זוגות, שהתקשורת שלהם היא לא נכונה, ואולי שנים לא הייתה נכונה, שמישהו אחד אומר משהו, השני מבין משהו אחר לגמרי. אז זה חשוב לוודא הבנה. לאחר מכן באמת יש את העניין של שיח, שכל אחד, שיח צרכים זה נקרא, שכל אחד אומר מה הוא צריך, מה חשוב לו, ובאמת נמנע מלהאשים את השני. זאת אומרת, אפשר להגיד הרבה דברים ב-אני זקוק ל, ולא, אתה לא בסדר שאתה לא עושה ככה. זה תלוי איך אומרים. זאת אומרת, יש איזה שלביות בגישור. יש איזה שלבים מוסדרים בתוך תהליך הגישור? כן, קודם כל יש, וגם ככה להוסיף למה שהללי אמרה. כן, כי זה מצוין, זה פותח תקשורת, שני הדברים. כן, נכון. אז הרבה פעמים הזוג מגיע באמת במצב ככה... שבור. לא פשוט, בדיוק, שבור, אמרת את ככה, נכון, יש גם זוגות שמגיעים במצב כזה. אני אמנית, יש לי ביטויים. ולא פשוט להם לדבר באותו שיח צרכים ובהקשבה. ובדיוק כמו שאלה לי אמרה, אנחנו ככה עוזרות להם להגיע לזה. אז התקשורת בהתחלה היא נעשית אולי בצורה עקיפה דרכנו. יש לנו תפקיד בחדר, לאפשר להם להתחיל ולבנות בהדרגתיות את השיח הזה, וככה לבנות אותו מחדש ולבנות אותו נכון. עוד חלק מתפקיד המגשר זה גם אם נאמר משהו בצורה של האשמה, אז ככה להוציא את העוקץ, לעזור לתרגם את זה לאוזניים של הצד השני, באופן שיבין מה הראשון אמר בעצם, מה חשוב לו, מה הוא מבקש, וככה לאט לאט השפה הזו מוטמעת בהם, תוך כדי תהליך וגם מתוך המודלינג שלנו, של התקשורת בינינו ושל מה שאנחנו ככה מביאות לחדר. מבחינת השלבים, רק אני אגיד, כן, תהליך הגישור הוא תהליך מובנה מצד אחד, עם המון גמישות מצד שני. יש שלבים מאוד מוגדרים בהתחלה, אנחנו ככה מכירים את הזוג, מכירים את המשפחה, שומעות על הילדים, להבין מאיפה הם באו, מה חשוב להם. ואחר כך ככה באמת מעמיקות, עם כל אחד יש גם פגישות נפרדות, על מנת שכל אחד יקבל את הבמה, באמת להגיד את כל אשר על נפשו, בלי לחשוש, לשאול את כל השאלות, ואז החוזרות להם לסנחרל את זה לסיפור המשותף, למטרה המשותפת, ומתוך זה לבנות את ההסכמות.
ומה יש לכן לומר על חלקם של הכעס והאשמות בעניין? הם בטח לא חייל תורם למצב. אז מה אתן מלמדות במקום? למעשה דיינית על זה. כן. בגדול, כעס והאשמות בגירושים זה רגשות או תופעות מאוד מאוד טבעיות. זה הליך משברי, אני חושב שזה אחד המשברים הכי קשים בחיים. הגיוני שיהיה כעס, הגיוני שיהיו האשמות, ואנחנו מנרמלות את זה, קודם כל. דבר שני, אנחנו בונות עם הזוג, לפעמים בנפרד, את המטרה הסופית. זאת אומרת, המטרה הסופית היא לבנות איזשהם הסכמות ולטובת הילדים. אבל הכעס והאשמות לא עוזרים בעניין הזה, להפך, הם פוגעים. אז ככה... מה זה נקרא מילה מנרמלות, שהיא מילה נהדרת? את עוצרת, כאילו מה? לא, אני אומרת, קודם כל זה טבעי שאתה מרגיש ככה. זה טבעי שאתה כועס עליה. את נותנת לזה לגיטימציה. בוודאי. השאלה איך באמת מבטאים את זה. הכעס והרגשות הקשים הם הכי הכי הגיוניים במצב הזה. אנחנו הרבה פעמים ממליצות על תמיכה ועל טיפול במהלך התהליך וגם אחרי, כי זה באמת משבר שצריך להתייחס אליו. אבל כאילו שאנשים מרגישו שהם בסדר, הם נורמליים. זה הגיוני שזה יהיה, אבל זה לא בונה. זה לא עוזר להם, זה לא מקדם אותם. אז אנחנו מעבירות אותם בעצם לסוג של תקשורת אחר של פחות אשמות, פחות כעס ויותר מקדם. אז בעצם את אומרת להם, יש לנו מטרה כאן וזה פוגע במטרה. בדיוק. תזכרו את המטרה. אנחנו נאמנים לדרך של המטרה. משהו מהסוג הזה? ובדרך כלל, בתור בני זוג של שנים, הם גם יודעים איך לדבר לבן זוג ככה שהמטרה שלהם תקודם. זאת אומרת, אני גם אומרת את זה, אתם מכירים אותו הכי טוב. אם תאשימו, הוא יאתם ויסוג אחורה. אבל אולי אתם יודעים איך לדבר איתו כך שהוא כן ישתף פעולה, שהוא כן ייפתח. אני אוסיף אולי שיגבי שני תהליכים מאוד מאוד חשובים שקורים בחדר הגישור. אחד, זה תהליך של העצמה. אנחנו בעצם עוזרות לזוגות שלנו ולכל אחד עם עצמו להתחזק. והרבה פעמים ככה יש בלבול בין להיות חזק וכוחני לבין להיות חזק ועוצמתי. אנחנו בדיוק, אנחנו ממש... מדייקות את החזק ואת העוצמתי, כל אחד במסוגלות שלו, ביכולת שלו לקחת שליטה על החיים, לנהל את התהליך הזה, לדאוג לילדים, וברגע שכל אחד מהם עובר תהליך כזה של העצמה ושל הכרה במסוגלות של עצמו, ומבין מה חשוב לו בתהליך ומה הדרך הנכונה להגיע לשם, גם יותר קל לו אחר כך להיות בהקשבה לצד השני, להכיר בצרכים של הצד השני. אז העצמה והכרה אלו שני תהליכים שהם גם מוכרים מהתיאוריה, אבל באופן חד משמעי אנחנו יכולות להגיד לך, זה בפרקטיקה. זה מה שאנחנו עובדות עליו בחדר הגישור, וזה נותן תוצאות. כבר קיבלתי תשובה איך יוצרים את החיבור הראשון בין בני הזוג הטעונים, ובכל זאת, עלילי הזכירה, או את לא חשוב, אל תהיה צודק, תהיה חכם, לא רק בדרכים. איך זה בא לביטוי בתוך העבודה שלכם? אוקיי. בגדול, זה מאוד מסתדר עם העניין הזה של לבנות מטרה ולגזור איך מגיעים אליה. זאת אומרת, תהיה צודק, זה אומר שאם אתה תתחיל להאשים ולפרוס ככה את כל הטענות שלך מול בן הזוג השני, זה לא יקדם אותך. לכן אני אומרת, תהיה חכם, אל תאשים, תדבר בתקשורת בונה, ואז אתה תהיה חכם ותוכל לבנות את ההסכמות המתאימות לך והמתאימות לילדים. את מעודדת אותם ללכת על המשותף ולא על המפריד. הילדים פה זה מחנה משותף מאוד מאוד, מאוד חזק לזוגות. וכששמים אותם מול העיניים כל פעם מחדש, כי באמת הם הכי חשובים, אז זה גורם לאנשים ככה לתפוס את עצמם ולהבין איפה הם נמצאים, ואיך הם יכתבו את הסיפור שישפיע על דורות קדימה, על הילדים, על הנכדים, על כל השושלת. לגמרי, זה... מי יודע עד כמה. כן. איך מתנהלים מפגשי הגישור? הם כאן בחדר הזה. אז לפעמים באים שני בני הזוג, ולדעתי בהתחלה אתם יוצרים שיחות אישיות, זה נכון? הבנתי נכון? אנחנו דווקא מתחילות ממפגש משותף. אוקיי. זה מאוד חשוב לנו להתחיל את התהליך הזה. שני בני הזוג יושבים ביחד בחדר, שומעים מאיתנו קודם כל הסבר על התהליך, מה התפקיד שלנו, מה התפקיד שלהם, איך נראה התהליך, מה המחויבות, ומה המטרה בעצם. גם אם שיקירו את באמת את האג'נדה שלנו, של באמת הילדים במרכז, של טובת הילדים, ולראות איך כל אחד מתחבר לזה. אחר כך אנחנו כמובן רוצים להכיר ככה את המשפחה, כבר הזכרנו את זה, ואז עוברות לפגישות אישיות, וכך ממשיכות בתהליך. בתהליך של גישור גירושין, יש כמה נושאים שחייב לעסוק בהם.
אחד הנושאים זה הסדרי הורות, בעצם מה קורה עם הילדים מבחינת זמני השהות, מבחינת חינוך, בריאות, הסכמות הוריות, ויש ככה פרק נרחב וראשוני שבעצם מדברים על הנושאים האלו. נושא שני זה בעצם אימון הוצאות הילדים, יש לילדים הוצאות, יש לילדים צרכים, ולראות איך ממשיכים ונושאים בהוצאות האלו ובאיזו חלוקה. הנושא השלישי זה רכוש, איך חולקים ברכוש הקיים, ומייצרים הפרדה רכושית, וכל אחד ככה ממשיך לדרכו עם החלק שלו. וכמובן, יש בגישור גמישות לדבר על כל נושא נוסף שהצדדים מביאים שחשוב להם לעסוק בו. מה קורה בביניים כשמישהו רותח ככה על הדרך והפגישה לא נראית לעין? אז מרימים טלפון SOS, הצילו מה שאני תובע. אז תהליך הגישור בעצם תומך בהם לאורך כל הדרך. כי יכול להיות באמת מקרים כאלה שמשפחה מתנהלת ביום יום, ויש אי הסכמות, או יש מחלוקות, או יש רגשות קשים שלא יצאו, והם יוצאים בדרך. אז אנחנו בגדול, אנחנו שם בשבילם, אם זה בשיחות טלפון, אם זה לעזור לפתור איזה נושא, אנחנו שם. כמובן בכפוף למגבלות שלנו, אבל בגדול אנחנו שם. מכוונות אותם גם למצוא את המקום ואת הזמן בפגישות, לדבר על הדברים האלה ולמנוע מהם לקרוא בעתיד. בגדול אנחנו שם בשבילם, וגם על בסיס אמון שככה יצרנו איתם, הם יודעים להשתמש בנו. אולי רק להוסיף ולהגיד, תהליך הגישור הוא תהליך מאוד ממוקד. בעצם אפשר תוך מספר מפגשים להגיע להסכמות בכל מה שפירטנו מקודם. אז גם הידיעה הזו שכבר תואמה פגישה הבאה, ושבעוד שבוע יש מפגש, ואי אפשר באמת להציף שם, ולהגיד ככה את מה קרה בשבוע האחרון, או איזה דברים התחדשו, או מה חשוב לכל אחד, זה גם נותן להם ככה איזשהו מרווח okay. נשימה ועוגן, שתגיע הפגישה הבאה ונדבר על זה, וכמו שאלי אמרה, ככל שצריך, אנחנו ככה מלוות אותם גם בין לבין. ואתן כבר ציינתן שהמטרה שלכן היא לטווח ארוך, ועד כדי מורשת חדשה ותודעה חדשה בתקשורת המשפחתית. אז הייתי רוצה לשמוע דוגמאות וקיצור מכל אחת מכן דוגמה. איפה okay. את מרגישה על אלי, ואחר כך מה יש שתרמת לשינוי המורשת המשפחתית, שיצרת משהו לדורות באמת. אוקיי. Okay. להפסיק את הבחייה ולהגיע לצמיחה. שאלה טובה, זה בעצם הסיבה שאנחנו עושות משהו, אנחנו עושות, אני חושבת. מגיעים אלינו באמת משפחות במשבר, וזכורה לי משפחה אחת במיוחד, שבאו בעצם כמעט ערב אחרי גילוי בגידה, והבעל היה מלא ברגשות מאוד קשים וטעונים, ובאמת, וזה ליווה אותנו בהרבה פגישות, היה לו קשה ממש לנהל תקשורת בונה ולהגיע להסכמות, אבל באמת עשינו את כל הקסמים שאנחנו יודעות שדיברנו עליהם, תמיד העמדנו את הילדים במרכז, ובעצם הוא הבין איך הוא עושה את זה אחרת, איך הוא את הרגשות הקשים שלו מוציא אותם בטיפול או בדרכים בונות, אבל הוא שם את הילדים במרכז. את רוצה לספר על הדוגמה? כן. עם הילדה? אז קודם כל באמת אני חושבת שגם אצל אלה וגם אצלי זה ממש תחושת שליחות, זה משהו ככה מאוד מהבטן, אנחנו מאוד אוהבות את מה שאנחנו עושות, ובסוף באמת תחושה שהשפענו על חיים של אנשים, של ילדים. אני יכולה לספר על ככה גישור שהיה לנו, כשדווקא הייתה התקשורת סבירה, היה עם מה לעבוד בין בני הזוג, והם הגיעו לכל מיני הסכמות ביניהם, גם בנושא תשלום המזונות, ועם שם ככה תשלומי חלוקה, עם תשלומים אחרים, וכל מיני הסדרים ביניהם שהם מאוד נראו להם. ואנחנו ככה הסבנו את תשומת ליבם שבסוף יש גם את הילדים, והילדים גדלים, והילדים חשוב שהם ידעו, אוקיי, גם אני לא יודעת אם ייחשפו בעתיד להסכם, כשהם ככה יהיו בוגרים או לא, אבל הסיפור המשפחתי מרחף, הוא נמצא, וחשוב שהילדים ידעו ששני ההורים מעורבים. מעורבים גם במה שהם רואים בפועל, אבל גם בתשלומים וגם במימון ההוצאות שלהם, וכל הסדרים ככה בין ההורים הם בסדר, אבל הם צריכים לקחת בחשבון גם אם בסוף עם מה הילדים יודעים ומה הילדים נשארים, כי בסוף ילד שגדל בחוויה שרגע כל ההוצאות רק אמא מממנת ואבא לא קשור והוא לא לוקח חלק בהוצאות, הוא לא יודע שהוא הסדר פנימי בין ההורים, אבל הידיעה הזו שגם אבא לוקח חלק וכל אחד מהם יש לו מעורבות ומחויבות
ואחריות כלפי הילדים, זה חשוב. וככה, הם פשוט הודו לנו ששמנו את תשומת ליבם על הסיפור הזה, על המורשת גם כן שעוברת לילדים אחר כך. כן, הם צריכים לראות הוגנות מול העיניים. זה מה שדיברת על שורה בהסכם ושורה בחיים. אז שורה בהסכם הייתה שהאמא חייבת לאבא איזשהו סכום, ואבא חייב לאמא איזשהו סכום חודשי, וזה מתקזז. אז לא קיים שום מעורבות בעצם של אבא, באישור של הוצאות של הילדים, במחשבה על איזה... כאילו זה סמוי, זה מצב סמוי. כן, אבל אנחנו, היה חשוב לנו הנראות מול הילדים שידעו שכן, שאבא ישלם לאמא את הסכום, והאמא תשלם לאבא את הסכום בנפרד, והילדים ידעו שאבא מעורב בקביעה של ההוצאות, ובכל החיים שלהם בעצם. זה היה קטע... השאלה שאני תמיד שואלת, מה לעוד 5 שנים? מה החלום שלכן? איך אתן רואות את העיסוק שלכם? יכול להיות שלהישאר בקיים, שזה נראה לי שזה פשוט פנטסטי ועצום, או ללכת את זה, איזה מדרגה אחרת, למקום אחר, לאיזה רעיון אחר. כאילו, להרים את הווליום של העניין. מה אתן מרגישות? האמת שזה מצחיק, דיברנו על זה אתמול. ואמרנו, גם אם נצא לפנסיה כלכלית ולא נצטרך יותר להתפרנס, זה מה שאנחנו רוצות לעשות. אנחנו רוצות לגשר, אנחנו רוצות לראות את הזוגות שלנו אחרי התהליך שהם עברו, את הילדים בעיניי ניצלים וממשיכים הלאה בטוב. זה סיפוק שאין שני לו בעיניי. הדברים הכי גדולים בעולם הם ללא כוונת רווח. לגמרי. ואני אוסיף ואגיד, אנחנו רוצות גם להמשיך את הקיים, ומודות על הקיים, ומאוד ככה מרוצות מהעבודה המשותפת שלנו, אבל אני חושבת שיש לנו איזושהי שאיפה ומטרה, ואנחנו תמיד מחפשות את הדרכים ממש להפיץ את הבשורה הזו שאפשר גם אחרת, שאפשר להיות במקום של דיאלוג ושל הידברות, ושל בעצם לראות את המשמעויות, של החיים אחרי, כי הרבה פעמים אנשים מגיעים, זהו, אני לא רוצה לראות אותה יותר, לא רוצה לראות אותה יותר, מסתיים, נפרדים, וזה נכון, יש חלק נכבד ומשמעותי של פרידה, אבל יש חלק מאוד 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 חשוב, של פרק החיים הבא, של איך נפרדים ממערכת החיים הזוגית, ומייצרים שותפות הורית חדשה, לשנים רבות קדימה. אז זה בכל פלטפורמה שהתאפשר לנו. מייצרים ערכים חדשים. זה מעבר להורות הפרקטית של תעודת זהות אחת עם אחרת. ואני עוזרת לכן בזה. אני פרסמתי כמעט 100 כניסות ביומיים. לפודקאסט הקודם שלי שהוא כמו מבוא אינטליגנציה רגשית. אוקיי, אז לסיכום אני יכולה לומר שגם משיחת ההכנה וגם מן הרעיון, ספקתי את החוויה שאתן נותנות לאנשים בצומת הכואבת של הגירושים בחייהם, כשהם פוגעים, טעונים ובסערת רגשות. זאת ההרגשה של בית ואמון שמישהו מקשיב עליהם ועוזר להם לחזור אל הדרך, להתחבר בחזרה לכוחות שלהם, וזאת בד בבד ואולי במיוחד עם הידע מה צריך לעשות בשביל לגדל ילדים. הללויה! אין לי מה להוסיף על המילה הזאת, איזה דבר חשוב אתן עושות. אני בוודאי הייתי עוברת הכל אחרת, אילו ידעתי שאתן קיימות. התעשרנו, התעודדנו, התמלנו תקווה, וחות תעלנה וחות אוספנה, עורך דין הללי רבינו, ועורך דין מאיה אלמגור, בעשותכן כה טוב לחברה שלנו. לייצר מורשת של שיתוף והבנה הדדית, וכל טוב והמון תודה לכם. תודה רבה לביאה והמון בהצלחה. כאן לביאה מאי מאולפן מרחב היזמות חיפה. היו טובים, ובעוד חודש פודקאסט מסעיר חדש.